מישהו יכול לכתוב בתגובות לאשר שאנחנו בלייב? כי אני לא כל כך מבין... מישהו יכול לכתוב בתגובות אנחנו בלייב? אוקיי, אנחנו בלייב אז... כן. טוב, עידו... עידו עושה קפה. אז הוא לא... אז הוא מצטרף עוד כמה דקות. וזהו. יותר חשוב לו כרגע לעשות קפה. אבל בואו בינתיים תצטרפו פה כולם. שובר 78. איזה כיף. ניתן עוד קצת לאנשים להצטרף. אוקיי, בינתיים אני רואה שאנשים יורדים. מה, בגלל שאני כאילו מחכה שיצטרפו? בוא נראה. אני אחכה רגע גם לעידו. אוקיי, גם אז, עד שעידו יצטרף, הוא אמור להצטרף ממש בדקות הקרובות. כן, עידו בצרפת, אבל הוא מצטרף אלינו פה, באינסטגרם. אני רואה שהרבה פה כותבים שהם אמנם גרים במרכז, אבל הם גם מפחדים. ובשביל זה בדיוק גם אני וגם עידו עולים פה לשיחה. קצת נדבר איתכם, קצת נשתף אתכם בדרכים שבהם אנחנו פועלים, אולי כשאנחנו, איך אנחנו מתמודדים עם מצבים כאלה. הנה עידו כאן, נצרף אותו. אוקיי, אז עד ש... אוקיי, אני אצרף את עידו. תכף יצטרף אלינו. אוקיי, אז עד שעידו יצטרף, אני רוצה לשאול אתכם קצת שאלות, רק רגע, כדי שהלייב...
הנה עידו. היה שווה לחכות. שלום. אז הנה, חיכיתי עד שעידו יצטרף, כדי ששנינו נהיה איתכם ונענה על כל השאלות שלכם. צהריים טובים לכולם. שמחים להיות פה. אני כל הזמן הקשבתי. וואו, תראה איך הצופים עולים בשנייה, היה שווה לחכות, אה? עשית קפה, נרגעת קודם כל. עדיין לא. קודם כל. וואי, תעשה קפה. ויש פה כל מיני גם שאלות, גם אני רואה שהרבה קודמים לנו פה בשאלות. נועה כותבת שהיא ממש מפחדת וכל המצב מלחיץ אותה. כותבים עוד אנשים שמכירים. זה באמת, זה באמת מובן. זה, אני חושב שאין גיל לפחד הזה ולסטרס הזה שאנחנו נמצאים בו. חשבתי אולי שנדבר איתם אולי על דרכי התמודדות שלנו עם הפחד ועם הסטרס. זאת אומרת, איך בעצם מתמודדים עם זה? אני יכול להגיד ש... אתה עידו, אני יודע שיש לך גם, אני לא יודע אם זה במיוחד בשביל סטרס, אבל יש לך כל מיני תרגילים שאתה עושה בבוקר, שאתה קם, של נשימות ושל... שזה גם דברים נראה לי שמאוד יכולים לעזור פה לכולם. אני אגיד אבל קודם כל, אני אגיד קודם כל שלנועה, נכון נועה, מה שמפחדת, שאני חושב שהדבר קודם כל הכי, הכי מדהים, כשמפחדים זה להגיד את זה. כאילו אני חושב שזה... זה הדבר הכי חשוב, ואני כבר, אני רוצה להגיד כל הכבוד לנועה, ואני מפציר בכולכם לא לנסות להיות גיבורים ולהבין, להבין שלהיות גיבור זה להיות אמיתי. אם אני עכשיו מפחד, ואני אומר בכל רם, חבר'ה, אני מפחד. אז זה להיות גיבור גם, כי זה להיות מספיק אמיתי עם עצמך כדי לתקשר את זה החוצה לסביבה, להגיד את זה להורים, ואז מרגישים הרבה יותר טוב. כי גם ההורים מפחדים, כולם, כמו שאופק אמר, כולם מפחדים. גם אני מפחד, גם אופק מפחד, כולנו מפחדים. אבל אני חושב שהכי חשוב זה לתקשר את זה, להיות עם זה בחיבור עם כולם. נכון. לגמרי. לחיים ידלו. יש פה, היה פה רעשים רגע בחוץ. זהו, נכון, אני מסכים איתך. אני חושב שגם שרציתי להגיד מקודם על זה שאני נגיד בהתאם למה שאמרתי של התרגילים שעידו עושה, שאולי גם אחרי זה הוא יגיד אותם, ואם זה יכול לעזור לאנשים אז מדהים. אני נגיד אוהב הרבה פעמים דווקא לעשות דברים, כאילו לנסות, עדיין לעשות את הדברים שאני עושה ביום יום, לא יודע, קצת ליץ, אולי גם לפעמים, קצת לצחוק, להשתמש בהומור, כאילו, כל אחד מה שמתאים, כל אחד, אין דרך אחת ונכונה בעיניי להתמודד עם המצב הזה, ובמיוחד לא לשבת כל היום מול החדשות, או כל היום רק לראות דברים שיכולים רק לעשות דברים, לצאת, להתנדב עם חברים, ללכת, ממש להפוך את המצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, גם בשביל לעזור, וגם בשביל להיות עם חברים ולא להיות לבד בבית כל היום, ולהיכנס לחרדה וללחץ וזה בעיניי, הנה, כמו שאני ועידו עושים עכשיו, אנחנו ביחד איתכם עכשיו בלייב, אנחנו מדברים. עושים כיף, למצוא, אין מה לעשות, כאילו המצב באמת, אני בטוח שכולכם יודעים, כל כך מורכב ולא פשוט, ואני אומר, ובתוך זה עדיין בכל זאת, אם נצליח למצוא רגעים של צחוק, רגעים שכאילו, כי ברגעים שבהם אתם צוחקים, אתם תראו, זה רגעים שאתם לא חושבים על כלום. נכון. וזה באמת הדרך התמודדות שגם אני אוהב מאוד. נכון. אחד הדברים שאני גם עושה באמת, זה מדיטציות. אני עושה מדיטציות כל בוקר.
והמדיטציות האלה באמת מאפשרות לי להיות באיזה מרחב בלי המחשבות. לשלוט בלי המחשבות. עכשיו, אני לא חושב שאני הולך ללמד אתכם מדיטציה, כי אולי אם זה מה שאתם רוצים, אם אתם רוצים, אולי אפשר להתחיל לדיניק, עידו טאקו מלמד מדיטציה. צריך לעשות בנפרד לייב שאתה מלמד מדיטציה את הילדים. אוקיי, ונתחיל. אבל אתה כן יכול להגיד להם את השם של, אם יש שם של המדיטציה שאתה עושה, אפשר לחפש את זה אולי בגוגל, או שלא. קיצור, זה לא משנה אבל איזה מדיטציה, עצם זה שאתה עושה, אני מאמין שאפשר להיחשף לזה, וילדים יכולים לקחת מזה פשוט השראה, ללמוד. רק שתלוי שיש עוד אופציה, אפשר לשבת ככה, הופה. לעשות נשימות, לנסות לא לחשוב על כלום. ואני אומר לכם שיהיה טוב. ואני חושב שבעיקר מה שאמרת מקודם, שכשצוחקים אז, או שצוחקים, או שעושים נשימות, או שזה, אז לא חושבים, אז לא חושבים על הסטרס. ונגיד לשבת בבית, שזה חשוב להיות מעודכנים גם, אני לא אומר שבכלל לא. אבל כל היום לראות חדשות, ולשמוע, ומה עכשיו, ומה זה, זה מכניס אותך לעננה, עננה של סטרס. אני חושב. נכון, אתה לא יכול לצאת מזה, אתה לא עוזר באמת, כי אתה מפסיק להיות אופטימי. הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות הרבה פעמים, זה פשוט להיות בכלום, להיות בפן, לנסות לעודד את אח שלך, כאילו למצוא את אח שלכם הקטן, וללכת לשחק עם אח שלכם הקטן עכשיו. נכון. וכאילו להגיד, יאללה, אני עכשיו אקח שעה מהיום שלי, כי יש לי זמן, ואני אשחק עם אח שלי הקטן. ואני אומר לכם שזה משהו שאם אתם תעשו, אז הוא ישפיע קדימה על כולם. הדברים הקטנים שאנחנו עושים, אם אנחנו נהיה באנרגיה חיובית ונהיה טובים וננסה ליהנות וננסה להיות בטוב, זה דברים שאיכשהו יעזרו בלונג רן. כי אז ההורים שלכם יסתכלו על אח שלכם הקטן ויגידו, אוקיי, יש לי דאגה אחת פחות. כי הנה, עכשיו הילד הזה הוא רגוע, והילדים שלי רגועים, והם נהנים. נכון. מה שקרה נהנים, וזה יעשה להורים שלכם טוב. וההורים שלכם יקחו את האנרגיה הזאת וישתמשו בה בחוץ. וככה זה רק גלגל שממשיך שכאילו, אתה יודע, אתה עושה משהו טוב לבן העם, אז הוא נרגע, אז אני פשוט אומר לכם, באמת, תנסו להיות טובים לאחרים, וזה עושה לכם טוב, זה עושה לכם טוב, אני לא מדבר על אחרים. לאחרים, זה לא מעניין. אתם העיקר, ומה קורה? מה? את מעוטף? ליה קסט? יש פה ילדים מהעוטף? כן. איתנו ב... אני רואה של ליה כותבת שהיא מהעוטף. ילדים שרוצים לדבר טיפה על המצב שלהם. ליה, את יכולה לכתוב לנו איך את בעצם מתמודדת עם המצב עכשיו בקצרה אולי? אני רואה שגם יש פה מישהו שיש פה ליאור מאשקלון. אני רואה גם ילד מתוק שקוראים לו שון מונגוזה, אולי. יש פה ילד חמוד שקוראים לו שון. ראיתי את שון. הנה, ויש פה מישהי בשם נועם שכותבת לנו שהיא מהצפון, ושיש בלגן בצפון, אז, ושהיא מפחדת, אז עוד משהו לגבי גם זה. במיוחד גם עכשיו, אנשים מהצפון, כאילו, תנסו, נראה לי זה הכי מלחיץ, החוסר ודאות, וכל הזמן אומרים, כל הזמן יש גם כזה, גם פייק, פרסומי פייק, שבצפון, הולך להיות פה, הולך להיות... ופשוט תנסו, שזה לא יחדור אליכם, אנחנו כבר בדור שאנחנו כולם עם טלפון וכל אחד מעודכן, תנסו באמת לצאת עם האח, עם האבא, עם האמא, עם חבר, עם לא משנה מה, פשוט לצאת ולעשות משהו, להתנדב, לא משנה מה, זה ישחרר אתכם יותר מההתנדבות, ההתנדבות גם תעזור, זה וגם תעזור לכם. אני התנדבתי לפני יומיים, והיה לי מדהים. הצלחתי להשתחרר, פגשתי חברים מהעבר, מהתיכון, פגשתי, כאילו, היה כל כך כיף, ועזרתי בו זמנית, שזה היה מדהים. מדהים. זהו, נראה לי. הכבוד, אולי נעלה קצת ילדים, תעקור. מה, נעלה
ילדים, אבל לא מגיע להם עדיין. נכון, ילדים? יאללה, מי שעכשיו צועק חזק, הם מעלים אותו. בוא נראה. 3, 4, ומי צועק? יתרק. רגע יקר. יש פה מישהו שקוראים לו תום, חמוד, שואל אם אנחנו חברים גם במציאות. צירפתי פה... אני מנסה לראות רגע... היי! היי! מי צירפת? את ליה. היי, ליה! ליה מהעוטף. יואו, מה נשמע? היי, ליה. מה נשמע? ליה, מה חדש? יכול להיות יותר. טוב, אבל כאילו... כן, לגמרי. שזה ממש מפחיד עכשיו לבארי, האמת. את מבארי? כן. ועכשיו בפרט, את עדיין בבארי? עכשיו אני חזרתי לצפון. עכשיו את בצפון? יש לי שני בתים, אצל אמא ואצל... אוקיי. אבל... ממש? ביום הראשון הייתי שם בבארי. וזה היה מלחיץ ברמות, כי כמעט לא נשארו שם אנשים. עכשיו, זה קיבוץ שהוא קטן, והיו שם משהו כמו 400 איש בקיבוץ, ו100 אנשים מהקיבוץ כאילו נהרגו. אז זה, וכולם מכירים שם את כולם, אז זה כאילו ממש מלחיץ. וואו. אבל זהו, עכשיו אני בצפון, אני במקום כאילו יותר בטוח, אנחנו גם מארחים פה משפחה מבארי. כל הכבוד. אבל מלחיץ כל המצב הזה, לדעת, אני... מאוד, מאוד. יאולי. איך את מצליחה? אני מתאר לעצמי שאת לא יוצאת הרבה מהבית או זה, או שכן. בכלל, אבל אני כן כאילו מנסה כזה ליהנות מהרגעים הטובים שכן אפשר כאילו ליהנות מהם. נגיד, אתמול עשיתי ליד הבית פיקניק עם חברה. וכאילו זה... וואו. מהדברים הטובים. באמת את השראה, גם איך שאת מדברת, זה מה זה מרגש לשמוע אותך, כאילו, גם מדברת וגם כזה, יש לך משהו להגיד ככה לילדים, אולי איזה עצה, איזה משהו טוב באמת, כמו שאמרת, הפיקניק? הכל באמת כאילו, יהיה טוב, ויש לנו צבא חזק, וגייסו גם את אח שלי וגם את בן דוד שלי, אבל הכל בסדר, והצבא שלנו חזק, ויש אתכם שאתם עולים ללייב ואתם עושים באמת, עבודה מקודשת ואני מתה עליכם. תודה. וזהו, אני ממש כאילו, אני ממש אוהבת אתכם. תשמרו על עצמכם, תכינו את הממד. וזהו. מה המשחק הכי שווה לשחק בממד לדעתך? וואי. משחק של כל ממד שחייב שיהיה. ארץ עיר. ארץ עיר פשוט? תקשיבו, אני עברתי על כל האותיות. כאילו, כל האותיות. אז רק בצד. טף נתקעתי, כאילו איזה ארץ יש בטף. חבר'ה, איזה ארץ יש בטף? בטף? בטף. טוניס, אוקיי. תימן, תימן, ממש קל. הלו? ליה, לא טובה. מה יהיה? ליה שלי בן אדם טוב, אבל לא טובה בארץ עיר. לא בארץ עיר, אבל באמת איזה ארץ יש בטף. כמו, תמצא לי ארץ בטט. מישהו פה כתב קטן. תמצאי בוו, למה תת? וו, מה, וו זה קשה. יו, כולם כותבים תימן בתוניס. כל הילדים יודעים על תימן. בסדר, זה קשה לי, זכתי בטף, אני בממן. אני רואה שאני אתכם צילום מסך. ברור, יכלת כבר. אבל, לא, אבל אני, מה, אני אגיסה בלי להגיד לכם, זה לא... דקת. עשי, בטח, עשי תוך כדי, תוך כדי שאנחנו מדברים כזה, את מבינה? כן, שאלו. זה כאילו, יענו. אנחנו מדברים כזה וכזה יענו. אבל אני רוצה לא, אני רוצה כאילו בדיוק להיות באיזה מין, אני בדיוק חושב. באיזה מין פוזיציה. אז תעשי אחד גם שאנחנו בפוזיציה כזאת. עשו פוזה. יפה, מוזר. תקשיבו, תקשיבו ליהנות ואני ממש אוהבת אתכם. תודה רבה, גם את. תשמרי על עצמך ו... תודה רבה. תמשיכי עם הרוח האופטימית. ביי. ביי. ביי, ליה, תודה. אני קצת נתקע לי, אופס. הנה, ליה, יצאה. קצת נהייתי את התקועה. לא.
שמעו אותך. טוב, אני מצרף עוד חבר. יאללה, הפעם בוא נביא אבל מישהו שיודע על תימן. אני מצרף ככה, בוא נראה. בוא נראה מי זה יהיה, הפתעה. מי זה, מי זה, מי זה. מי זה, מי זה, מי זה. יכול להיות שהוא לא תפס את ההצטרפות. הלינק? יכול להיות שהוא לא תפס את הלינק? לא תפס את הלינק, חיים. זה מוזר, יאללה. כי אני כל פעם מצרף, ואז כאילו זה לוקח איזה זמן משום מה, אתה יודע? כן, זה לוקח זמן, זה לוקח זמן. אוקיי, עוד דברים. או, רשום שמישהו יצטרף, אבל אני לא רואה. חבר'ה, זה הזמן לכתוב הכל מהכל מהלב, נכון, על הלב, נכון, יאללה. נכון. חבר'ה, הכל מהכל על החיים שלכם. מי ומה, איזה, את מי, עצות לזוגיות, ברכה לחתונה, מה שאתם רוצים. מישהו רוצה דברים בפריז? מישהו רוצה מתנות מפריז? אולי נגיד להם סדרות שאנחנו אוהבים, שאולי אפשר להעביר איתם את הזמן. וואי, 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 וואי. נכון? אני באופק אוהבים ממש טלוויזיה וקולנוע. נכון. אנחנו שעות, אתה נכון לשבת לדבר על זה. נכון. מישהו רוצה שאני אעשה לב, וזה... וואי, מישהי כתבה פה שחבר שלה נפרד ממנה. יו, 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 באמת? כן. ליאור. ליאור, אני שתתף בצערך עכשיו. וזה... רגע, טאקו מקוטע. טאקו מקוטע. אוקיי, אני איתכם, כי טאקו כנראה לא אינטרנט והוא יצא. אני אנסה לצרף אותו שוב. כן. אני אוסיף אותו בחזרה, בינתיים תכתבו לי פה דברים ושאלות. אני אצרף בינתיים מישהו או מישהי. אני מוודא שטאקו מצליח להצטרף. ובינתיים אני אעלה אנשים. שואלים אותי פה איך אני מעביר את המצב ומה הכלים שאני יכול לתת לכם. הנה, עידו גם מצטרף אלינו. אז כמו שאמרתי מקודם, אני יוצא להתנדב, אני עושה כל מיני דברים, אני מנסה לא לשבת הרבה בבית ולהיכנס למחשבות. ויאללה, עכשיו אני אצרף, דיברנו הרבה. אוקיי, בוא נראה. מה יצא לנו ברולטה? ברולטה, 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 שבע כבר מתחיל להתארגן, 8 דקות עד שהמונית למטה. טוב, אני צירפתי, לחצתי, בוא נראה מה... מי צירפת?
מי צירפת לנו? מי הבאת לנו הפעם? איזה אורח הבאת הפעם? בואו נראה. וואו. חבר'ה, האורח הבא הוא לא סתם אורח. חבר. ילדודס. אז איזה סדרות אתם רואים? טוב, בינתיים עד שהצטרפו, אני חושב שיש עניין עם אנשים, שאנשים פשוט אולי לא מאשרים את ההצטרפות. חבר'ה, אז אם אנחנו מצרפים אתכם, שימו לב, זה יכול לבוא על כולם. מה אנחנו מאחלים לאקס שלך, ליאור? אנחנו מאחלים לו בריאות, אנחנו מאחלים לו להרגיש טוב, וחבל שהוא פספס במישהי כמוך. זה נהיה אישי. וואו. חבר'ה, תכתבו לנו עוד שאלות, עוד דברים על החיים. הנה, יש לנו פה ילד חמוד, עמית נעים. הנה, כתוב ש... תצרף את תקים, תצרף את הילה, תצרף את... יש לך פה הרבה. משעמם לנו מאוד. לא בריא. מתוקים. מתוקים עדיין לא יודעים מתי זה יעלה. בתקווה בהקדם. או! שלום. שלום. אהלן. קים, נכון? מה השם? קים. קים. היי קים. הנה, את קים נגיד צירפתי וישר הצטרפה. תגידי, אחרים שאני מנסה לצרף, אז מה, הם פשוט לא מאשרים כנראה? יכול להיות. אבל אם אני כאילו, אם הם ביקשו ואישרתי, אז זה לא אומר שהם ישר צריכים להצטרף? כאילו, יש להם כזה עיגול, ואז כאילו, הם רואים מתי הם מתחילים להצטרף, ואז הם יכולים, יש להם גם מיקס, והם יכולים לבטל את הבקשה. אז הרבה מבטלים. אנשים מבטלים פה בקשה להצטרף אלינו. קים, מה איתך? איך עובר לך הבוקר? לחוץ. לחוץ. מאיפה את בארץ? בפתח תקווה, במרכז. בפתח תקווה. ו... איך את מתמודדת, כאילו, איך את מתמודדת עם המצב? לחוצה. כן? לחוצה. רגע. רוצים לראות את אח שלי? כן, בטח. ברור. אח שלי יקר. מה נשמע? מה קורה? סבבה. וואי וואי וואי, נכנס ללייב כולו חתיך. חתיך נכון. למי? שם. טוב. יואו מי גאד. בסדר. קים, איזה כיף, איזה כיף שאת איתנו. יש לך אולי משהו להגיד לנו שאת מרגישה, לשתף אותנו? חוץ מזה שאת בקבוצה? שאנחנו ננצח, ושעם ישראל חי וקיים, ושאף אחד לא יכול עלינו. אמן, אמן. גישה מדהימה. תודה. ומה עוד? וואלה, קים. מה עוד? אמרת שאת לחוצה. אמרת שאת לחוצה. לחוצה בצדק. אנחנו כולנו מבינים למה את לחוצה, ואני בטוח שיש פה עוד הרבה הרבה ילדים לחוצים. לגמרי. ואני חושב שבאמת, אבל כאילו, הרגעים הכי כיפים והרגעים הכי טובים והרגעים שתצליחי כאילו באמת לצאת מהלחץ, זה הרגעים שתמציאי איזה פעילות להתעסק בה. אז אני חושב לך לעשות לכם אתגר, אוקיי? אתגר חדש, תגידו להורים, תלכו הביתה. כל יום אתם הולכים להכין עוגה אחרת. היום אתם הולכים להכין עוגת גבינה. אני רוצה היום, אני רוצה אצלי באינסטגרם, טונה תמונות של עוגות גבינה. אם אני לא אסיים את היום הזה. קים, שמעת? באינסטגרם שלי מפוצץ, מפוצץ. כן, שמעת. אני רוצה תמונות של עוגות גבינה. אני רוצה שהיום, כל מי שעכשיו... פה, בזום הזה, בלייב הזה, יכין עוגת גבינה, ואנחנו נעשה תחרות עוגת גבינה הכי יפה, ואנחנו בוא נראה מי ינצח.
ומי שמנצח, אני מכין לו עוגת. את סתם תפתיח. חבר'ה, אני מפתיח. אני מפתיח, אני נשבע. לא אי אפשר עוגת שוקולד. אני ראיתי פה, יש פה בקשת לעוגת שוקולד. צריך עוגת גבינה. מה את אומרת, קים, את בעניין? אפשר. מדהים. קים, אל תפיל אותי. תודה רבה. תודה לכם. תודה. היה כיף שוחח איתך. וזהו, ננסה להעלות עוד מישהו סלש מישהי. תודה. תודה, קים. ביי, תודה. טוב, מעניין, מעניין, מעניין. אני אנסה לצרף עוד. עוד בחוריני או מישהי אחת. עידו, מה איתך? או, סוף סוף. מה איתך? איך אתה מעביר את הבוקר שלך? האמת שאני שתיתי לי קפה בנעימים, ואני פה... אני מתקוע בפריז, יש פה מישהו שאולי מכיר, מישהו שמכיר אנשים בחול, אנחנו פה בחול, זה מוזר, אבל זה עדיין נחמד, כאילו מנסים להתמודד עם המצב, ואני חוזר היום בערב לארץ, אני מחכה כבר לחזור. אשכרה, עידו, היום אתה חוזר? היום בלילה, כן. ברוך השם, אחי. ברוך השם. ואני מתמודד, אני נהנה פה. בסוף אני מנסה, מה זה נהנה? אני לא באמת מצליח עד הסוף ליהנות, אבל אני, כמו שאמרתי לכם, אני מנסה לחיות את הרגע, להיות כאן, וכמה שאפשר לעזור כשאני יכול. מדהים. אנשים לוקחים אותך ברצינות פה, קודמים עם עוגת שוקולד יותר נגיש. אתם מדברים איתי פה על עוגת שוקולד? אוקיי, והנה עידו שוב עזב אותנו. רגע, ננסה לראות אם הוא... אנחנו בכל מקרה לקראת סיום. אני אנסה בכל מקרה לצרף עידו ולצרף עוד. אבל לגבי מה שעידו אמר לכם, תעשו כל מיני אתגרים באמת. תצרפו כל מיני, כאילו תעשו כל מיני דברים, אם זה לעשות עוגה, אם זה לצבוע את השיער, כאילו... תעשו דברים שלא הייתם עושים ביום יום שלכם. עידו, אני בדיוק פה אומר להם, תעשו דברים, צבעו את השיער. יאללה, חבר'ה, צבעו. זה הזמן לעשות להיות מוזרים. זה הזמן לגלות את עצמכם גם. תעשו דברים שאם אתם לא הייתם עושים ביום יום שלכם. נכון. תעופו על זה, תעופו על עצמכם. חבר'ה, זה הזמן באמת להיות מי שאתם רוצים להיות. אתם מבינים שהחיים פה הם חיים מורכבים. אנחנו מקבלים גם מתנה של להבין, חבר'ה, להבין שאנחנו צריכים להיות מי שאנחנו רוצים להיות ומי שאנחנו צריכים להיות. כי אין מה לעשות, אנחנו לא יודעים מה יקרה מחר, אנחנו לא יודעים מה יקרה מחרתיים. אם אתם רוצים לצבוע את השיער לסגול בעיר, תצבעו. אם אתם רוצים להכין עוגת גבינה, תכין עוגת גבינה. הופה. שלום. מה נשאר? שלום. מאיפה את? אני מעפולה. מה נשמע? רגע, מה השם? עדים. עדים מעפולה. נעים מאוד. נעים מאוד. יואו. כל הכבוד שנשארת עד עכשיו, וואו. שרדת את הליים. אם שרדת את הליים, את הליים, את יכולה לשרוד הכל. נכון. רגע, מה איתך? שמרתי את השיער באדום. באמת? אז תראי לנו, אנחנו לא רואים. תראי לנו. די! בוא נע. יואו, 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 הנה. וואי, בא לי גם לצבוע את השיער, אתה יודע, ככה. יאללה, יאללה. לצבוע. יואו, אחי, בא לי שאני אחזור לך. כשאתה חוזר, אולי אני אצבע, אולי תצבע לי. יואו, כשאני אחזור, בוא נלך, נעשה יום שנבשל ממש יום בטירוף, נבשל אוכל ונביא לאנשים, ונהנה מזה, נכין את האוכל, ונכין עוגות. וואו, מה זה, טאקו? זוכר מישהי מקודם אמרה שחבל שאתה נפרד ממנה? אבל עכשיו הוא כותב פה, אני לא טיפש ליאור, חבל שנפרדת ממני. לא נכון. נו. אני לא מאמין. חבר'ה, בואו נרגיע את הרוחות. רגע, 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 מתחיל פה שיח. חבר'ה.
סתם, רגע, עדי, מה איתך? לא לחשוב על זה. את מנסה לא לחשוב על זה הרבה? כן, שאני מקווה כאילו שזה לא יגיע לצפון גם. אז זהו, אז מה נגיד את עושה עכשיו? נגיד, שמעת כאילו כאילו בחדשות, מההורים, שהולך להיות אולי בצפון, מה, איך את מתמודדת עם זה? לא יודעת, כאילו... חשוב, חשוב לדעת להתמודד עם זה, כי גם לשמוע את זה, ואז פשוט להישאר עם זה, זה בעיה, כי זה מכניס ל... לאובר פחד, את מבינה? לא יודעת, אני פשוט מנסה לחשוב על זה כמה שפחות, ולא להאמין לכל מה שאני רואה גם באינסטגרם הזה. מה לי מלא... נכון. את נפגשת הרבה עם חברות או עם חברים וזה? או שפחות? אני מדברת על וידאו, פחות נפגשת. אהה. אני חושב שהדבר הכי טוב זה לעשות משהו עם חברים, אבל וגם סתם משהו, כאילו גם לעשות איזו פעילות מאורגנת עם כל החברים, אם אתם יכולים לקחת יוזמה, להגיד לחברים שלכם יאללה, לפעמים אתם לא יודעים, גם תשאלו הרבה פעמים חברים שלכם יהיו עצובים והם לא יגידו לכם, אז דווקא לחפש אותם, לקחת יוזמה, לעשות איזה משהו כיף ביחד, להכין עוגת גבינה, לשלוח לתמונה של עוגות גבינה, חבר'ה, זה בעצם הכל אובססיה שלי לעוגות גבינה. היום אני מכינה, יש לי, אני בצופים, ובגלל שאי אפשר לעשות פעולה, אז אנחנו עושים בזום, ואנחנו מכינים עוגות, ואז מביאים את זה לחיילים. איזה יום. אוי, יפה. זה דבר מדהים להעביר את הזמן, באמת. תעשי הרבה כאלה, תמצאי הרבה כאלה, כי זה יעשה לך טוב, ממש. חבר'ה, זה יעשה לכם טוב, אנחנו לא צוחקים. ועדי, איזה כיף. מה, ועדי. מה את מכינה? עדי, תגידי, מה רציתי להגיד? שכחתי. טוב, תמשיך לדבר, אני תכף זוכר. עדי, איזה עוגות את אוהבת להכין? אני לא יודעת. כאילו, הביאו לנו מתכון, אנחנו נעשה את זה כאילו ביחד בזום, אבל כאילו אני לא טובה בזה כל כך. לא יודעת. מקסימום יצא עוגה לא הכי טעימה. כן, אני אנסה. העיקר הכוונה. רציתי לשאול... האם את... זה הלייב הראשון שאת נכנסת, או שהיית בלייבים אחרים? לא, גם בלייב הקודם שעשיתם גם צירפו אותי. באמת? מה, מי עשה? שטיניק עשו כאילו? כן. מי היה בלייב? אליס ושון. אליס ושון. את אוהבת שום מקום. זה משום מקום? כן. אז מי יותר טוב, תיקנה? מי יותר טוב? כי סדרה, אנחנו יודעים איזה סדרה יותר טובה. סתם, אני צוחק. סקאי או שום מקום? יאללה, נו, תגידי את האמת. יאללה, קדימה, חבר'ה, בוא נעשה את המלחמה האמיתית פה. סקאי או שום מקום? סתם. עדי, אנחנו מקווים שאת... אפשר לא לדבר דברים גסים ב... עדי? לא לקלל. עדי? עדי דו? חזרתי. עדי, אז קודם כל זה מדהים מה שאת עושה היום אחר הצהריים, ואנחנו מקווים שתצליחי להעביר את זה בטוב, ושבכל מקרה, נראה לי שהלייבים האלה הם גם עוזרים. כאילו, אנחנו לא... אני ראיתי שכל היום הולך להיות לייבים, כאילו, עד איזה שעה 5. זה מדהים, תישארו בלייבים, תהיו כאילו כל הזמן שאתם רגע בזה לבד בחדר, תפעילו את הלייב ישר, תדברו עם אנשים, תדברו עם שחקנים שאתם מכירים, זה מדהים, זה נראה לי מאוד עוזר. תכלס, זה מה זה כיף? זה כיף להיות בלייב? את יודע למה היא מחבת הלייב? כי אמא שלה נכנסת לחדר, אז הכל טוב, תני לנו... למה? תני לנו להכיר את אמא. תני לנו להכיר אותה. אני לא רוצה. למה? אבל יש לך ילדה מקסימה שעושה טוב לחברה והיא הולכת לעשות דברים טובים עכשיו. נכון. ואין עליה, ואנחנו יודעים שאת שומרת עליה. אז עכשיו אני רוצה, טוב לשמוע. כן, יש לך ילדה מאוד בוגרת, היא מדברת דברים מאוד טובים.
מה השיחה? מה אתם מדברים? זה בעצם לייב שאנחנו עושים כדי לארח ילדים מכל הארץ, ולדבר איתם קצת, לדבר איתם על המצב, לראות איך הם מתמודדים, לתת טיפים על איך אנחנו מתמודדים עם מצבי סטרס וכל מיני דברים כאלה. וזהו, ואלינו את עדי. אוקיי. טוב, בסדר. תודה, עדי, ושיהיה לך בהצלחה עם הפעילות שאתה עושה היום, ותהני. תודה, ביי יום טוב. ביי יום טוב, ביי עדי. טוב. איזה כיף, איזה כיף להיות פה איתכם. נשארנו רק שנינו. היי. וזהו, זה לייב של, אתה יודע. רוצים קצת פריז? קצת לראות את פריז? וואו. תראה להם, תראה להם קצת את פריז. יו. טוב, זה הנוף. וואו, איזה יופי, אה? מפריז לתל אביב. שינוי קטן. מה? יותר יפה, תל אביב או פריז? תכתבו לנו בתגובות. תכתבו לנו בתגובות. איזה אוכל אתם אוהבים? איזה אוכל עכשיו הייתם רוצים? אופק המלכה. מישהי ביקשה שנגיד, אז אמרתי. וואלה, את המלכה. טוב, אני יכול להישאר פה עוד שעות, למרות שבאחת יש עוד לייב. כבר 40 דקות בתוך לייב. וואו, וואו. 40 דקות. 40 דקות בתוך לייב, מלא ים ואהבה ותגובות. מה קורה איתכם? תודה רבה. טוב, אני מקווה שעזרנו אפילו מעט, ושמילאנו להם את הזמן. וזהו, אוהבים אתכם מאוד. היה לנו מאוד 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 כיף לדבר איתכם. זהו, בידו, יש לך עוד משהו להגיד לכם? סטפי פה, שמעת נכון, קודם כל, יש פה דיבור על עוגות גבינה. במהלך היום, אם אתם רוצים לשלוח לי תמונות של העוגות שלכם, אני אשמח לדרג לכם את העוגות, ואני רוצה להגיד שתשמרו על עצמכם, ותנסו למצוא את האור, את הכיף. תדאגו לאנשים שלכם, לסובבים אתכם, תדאגו לאחים שלכם, תדאגו להורים שלכם. תעשו משהו קטן אחד ביום טוב, שאתם יכולים להגיד עליו, וואלה, הנה, עשיתי היום משהו שהוא עשה את העולם טיפה יותר טוב, ואני אומר לכם שאתם תרגישו, הרבה יותר קל ופשוט. אוהבים אתכם. חושבים עליכם תמיד, ואנחנו נחזור עוד בטח לעוד לייבים. אנחנו נהיה כאן כל הזמן איתכם. נחזור תמיד כשאפשר. אנחנו כאן. אתם יכולים תמיד לכתוב לאופק הודעות, תמיד לכתוב לי הודעות. אני רואה שמאור לוי הצטרף אלינו. וואו, מאור, מה קורה, אחי? מאור, עכשיו היקר, אנחנו אוהבים אותך. מאור, אתה רוצה להצטרף ללייב לפני שאנחנו מסיימים? יאללה, מאור, תעלה ללייב. מאור מכחב עכשיו. או שהוא יצטרף בטעות כזה, אתה יודע, ואז, אופה, הנה, כותב אלופים, זה לא בטעות. טוב. למה אני לא מקבל את זה? מה? מה אתה אומר לי לא? לא אמרתי כלום. טוב, אז יאללה, עם האור ככה, קינחנו את סוף הלייב. היי, עדי. וזהו. אוהב אותך, אוהבים אותך, מאור, ויאללה. אוהבים אתכם, בכללי. אופק, אוהב אותך, תודה לך על הזמן שלך. אוהב אותך, טאקו, יאללה, נדבר. יאללה. ביי, חברים. להתראות.